שלום לכם. שוב סרטון בנושא של הדרכה של בעיות גניקולוגיות. השם שלי דוקטור אילן אטלס, אני שמח לשוחח איתכם היום על הנושא של שרירנים. כזכור, המטרה של השיחות הקצרות האלה זה לא להחליף ייעוץ רפואי מסודר, אלא לתת קצת אינפורמציה על הנושא כדי שתוכלו לדבר עם הגניקולוג שלכם על הנושא ולשאול את השאלות שאולי אתם רוצות לדעת תשובות עליהן. שרירן זה דבר מאוד שכיח. מהו שרירן? שרירן בעצם זאת הסתלסלות של שריר הרחם. עיבוי, הסתלסלות, כאשר לאט לאט אותו שרירן תופס נפח והוא יכול לגדול מממדים של מילימטרים, סנטימטרים ולפעמים אפילו 20 סנטימטר. ברור שכשהוא גדל הוא מעוות את האזור שבו הוא גדל. אם הוא בחלל הרחם, אז הוא יכול לעוות את חלל הרחם. אם הוא בדופן של שריר הרחם, הוא יכול ליצור אפקט של נפח והגדלה של הרחם, ואם הוא במצב שהוא יושב על גבעול קשור לרחם, זה המצב שהכי קל לטפל בו, כי בעצם מה שאנחנו עושים בניתוח, בדרך כלל בלפרוסקופיה, בלי פתיחת בטן, בדרך כלל אנחנו גוזרים את הגבעול הזה, ואז אנחנו יכולים להוציא את השרירן בלי לפגוע ברחם בכלל. זה המצב הקל ביותר. אחת הבעיות, דרך אגב, ששרירן כזה יושב על גבעול, זה שהשרירן הזה יכול להסתובב על הגבעול ולחנוק את הצנרת שמובילה דם לשרירן, וזה יכול להתבטא בכאבים מאוד חזקים. נחזור חזרה לנושא של שרירנים. אחת הבעיות עם שרירנים זה שהשרירן מונע מהרחם להתכווץ כמו שצריך. הרחם עוצר את הדימום הוויסטי על ידי זה שהשריר מתכווץ, סוגר את כלי הדם והרחם מפסיק לדמם. כשהשרירן נמצא, או שכמה שרירנים, כי אם לאישה אחת יש שרירן, יכול להיות שיש לה כמה שרירנים בכל מיני מקומות, הרחם לא מתכווץ כמו שצריך, הדימום הוויסטי הוא גם ארוך וגם מוגבר, ובסופו של דבר האישה מאבדת כל וסת דם, ומגיעה למצב של חוסר דם. חוסר דם, או מה שאנחנו קוראים אנמיה, זה לא מצב בריא. זה מצב שמשפיע על כל הגוף. למשל, לאנשים שיש בעיית לב, חוסר דם יכול להביא אותם למצב שהלב יסבול. גם מערכת החיסון שלנו זקוקה לכמות דם טובה. ולכן המצב הזה של אנמיה הוא לא מצב מאוד בריא. השרירן יכול להפריע גם להיכנס להיריון, גם לנושא של פוריות, ולעיתים מאוד רחוקות למזלנו, השרירן יכול להפוך לשרירן שהוא תופח במהירות רבה ויוצר כאבים מאוד חזקים. לפעמים בהיריון, השרירנים האלה תופחים, אנחנו קוראים לזה red degeneration, השרירנים האלה תופחים, כואבים, ואז אנחנו מתלבטים בין היפרדות שליה, בין אפנדיקס, כל מיני סיבות אחרות, שהן בעצם סיבות שיותר חמורות מאשר המצב של השרירן בהיריון, כי הרבה פעמים המצב של השרירן בהיריון נגמר לבד. לעתים רחוקות מדובר בשרירן סרטני. ואז צריך להיזהר, כיוון שאם אנחנו כבר מטפלים בשרירן סרטני, ולמזלנו זה דבר נדיר, אז בעצם הטיפול הנכון זה כריתת הרחם. למזלנו המצב הזה הוא נדיר. אני מקווה שההרצאה הזאת עזרה לכם קצת לפתוח את הדיון לגבי הנושא של שרירנים. נדבר בנושא של שרירן עוד, אבל זאת ההרצאה הראשונה בנושא הזה. אז שיהיה לכם שנה טובה. דוקטור אילן אטלס, כל טוב.